שתיים,
הראשונים נוריד אותם, שורה הראשונה. אני הורדתי את ה-10-2-1 הורד, ואני הולך עכשיו על זה. אוקיי, וגם SA-3-5 ו-SA-2-2, ואז ננקה את השורה הראשונה של המתקות. ואחוז אני הולך על האזור הזה. מילה של מקצת 9. שאני אשת זה בתוך טאטה. הוא מעסיק בפרוס. ניר שומע? ניר שומע. ניר, שומע. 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 רגע, אתה קורא לך ויקטור? אני קורא לך ביוניפורם, וויקטור תעבור ל-124. אני גבוה 13 ויש לי 10 שיש חום, אני הולך אלו. לך על 10 שיש, אני חפש את זה 2. אני כמדען באזור, סימון לב. מיגי מדען באזור. מחפש. פוק 3 על 29. מסתכלים ל...
עושה את צפון דרום בפעם. Bra, 0, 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 0
מה שאלתם לגבי SA2? אני רוצה ללכת ב-SA2-1. הושמד, הושמד. הושמד, מה דומה ל-SA6? מספר 7, SA65. Thank you.
אחריו, הטיל שלי הוא פעל, כנראה ה-10 הוריד אותו באוויר. אני כנראה הולך על 10-6-5, אני כבר לא. אני בלי חימוש חוזר להתחמש. אני עדיין לא משתדל. יש לי את הדרך, אני אשאר פה באזור, נאמר מ-29, כמו שקל. אני לא יודע איזה מהשתיים, או קרובה, או קרובה.
יואל אמר שמצאתי קיצור דרך לדרון של רמת הגולן. שימו לב, עכשיו יש לנו על הגבול. הוא התחיל מצפון, יש לנו כבר מטרות. ואין עשר. יאללה, אני גם לא חייב מיטי חוסן, אבל אני מעל גובה 23, לא מה. קופי, אני כבר בסוף הנחיתה, תכף נסנה עוד כמה שניות. Field 6-1, Magic 1-1, Bra 0-1-0, Fork 120, at 23,000, hot. Enfield 6-1, Magic 1-1, Bra 042, Fork 100, so funny. 5,000. Rega, Nisho Lefter, Bauer. אפשר להתקרב עם פצצות לייזר, אתה צריך להיות די מעל
מטרות ויש הגנה של SAS, לא? מיד אני אחפש לך בקשב. אני עולה על 1-3 לאמרי, פנוי וקינג חוסן. חיבי, פניתי. Pop-up group 048-470 at 3000 cold.
אני חטפת או שאין לך דלת? יש מצלצלים באחר.
עוד 3 שלה. Thank you.
כלום על ה-S10. יש לך אותו? כי אני לא רוצה לקבל את השידורים שלו. כן, קיבלתי אותו, אבל אני מתרחק. אני הייתי די קרוב אליו, אבל אני באתי על הדיק. כרגע אני מתרחק דרומה. אני מעל ראש פינה בדרך לרמת דוד.
בסיס, לא? חיר. קופי, אז אני נכנס לבסיס.
אחרי הברעה זה צולבת, אחרי שאחרי הברעה צולבת עם הרוח ובסיס הפרק. קופי. מידה רמת עזית 2-9 פעם. בודד, פאנינג, קצר, פרוקת 3. כן, הקטע שזה שהיית מעליו הוא באמת נשמד, אני לא יודע מי השמיד אותו, לא אני, אבל הוא נשמד.